זה אנחנו צריכים רבותיי להכניס לראש ולדעת מי כשם אלוהינו בכל קורנו אליו. זה לא משנה מי אתה, מה אתה, למה אתה ואיך אתה, אתה תהיה הכי רחוק בעולם, צעקת לשם, הזכרת את השם, הוא כבר חייב לעזור לך, הוא כבר חייב לעזור לך. בכל אשר יקרא בשמי ימלט. שופך דם האדם באדם דמו יישפך. אדם שהרג אדם אחד הוא הרג עולם מלא. רבותיי, נהרגו פה 1,300 עולמות. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת איך אני יכול לתרום שלא יקרו דברים כאלה יותר. איך אני יכול, רבותיי, דרו לכם, כל החיילים שעכשיו נמצאים בחזית, בדרום ובצפון, נמצאים בסכנה. בין אם זה מהטילים של הרשעים האלה שיורים, בין אם זה, אם אני חושב על זה, אם יכנסו כניסה קרקעית לעזה, זה פחד מוות. זה פחד מוות. אתם יודעים איזה, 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 איזה ביצה זו, המקום הארור הזה. וכבר כתוב בשיר השירים, עזה כמוות. בעזרת השם, עזה תראה כמו מוות, לא יישאר מהם שריד ופליט. אבל על זה צריכים לדעת. רבותיי, הבנים שלנו נכנסים לשם, האחים שלנו, החברים שלנו, העם שלנו. אסור לנו שאחד מהם, אפילו שערה שלא תיפגע. שערה. ורבותיי, לפי התורה, הולכים, מנצחים, חוזרים, לא נפקד ממנו איש, אפילו אחד לא מת. הייתכן כדבר הזה? בוודאי. כך צריך להיות. זה המציאות. המציאות כך צריכה להיות. איך זה יכול להיות? אם אנחנו נהיה באמת ערבים זה לזה, ולא ערבים זה לזה, אלא נהיה ערבים זה לזה, ונרגיש את הערבות, ונתפלל, ונשתדל להתחזק, וכל אחד יהיה חלש יאמר גיבור אני, כי אני יודע שיש אחריות על הכתף שלי של חיילים שלמים, מלא חיילים, מלא משפחות, מלא אבות לילדים, שהילדים מחכים לאבא שלהם בבית, אמא שמחכה לבן שלה, אח מחכה לאחיו. אז אני צריך להיות איתן, אני צריך להתאמץ, אני צריך ליצור נפש, גם כשקשה לי.